זה ההכנות וזו האכילה. זה כבר הסיום. זה עוד ממי? משהו אחר. זהו, סיימת כאן יקירתי? תני לי למלא מים לקרקע. מה גובי? אני ירה. אדל קוראים. מי רוצה שרון? טוב, אבל עדיין. טוב, לכולם תרבחו ותסעדו, מימונה שמח, ביי. קודם כל מימונה הראשונה בארץ, נכון? אף פעם לא היית במימונה בפסח בכלל בארץ. אז יופי, אז האם את מוכנה? מה? האם את מוכנה? יופי, אז תתכונני, כי בעוד מספר שניות את הולכת לקבל מופלטה של דודה אליס. אז הנה, אמא, המופלטה מוכנה לידי? הכינה דברים לבסיס, אמא. החיילת הבודדה, שהיא בכלל לא בודדה, יש שם משפחה גדולה פה, היא באה מניו יורק להתגייס, ועל זה מגיעות למחיאות כפיים! האם את מוכנה, חיילת בודדה? טוב, אמא, איפה המופלטה? בואי לשם. דורית, את יכולה רגע להכין מופלטה לידי? בוודאי. הנה, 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 דודה. דודה, עליזה. הנה, חמה, חמה. כן. עוד, עוד, שימי, מי שרוצה עוד שיקח, נו. זהו, יאללה. הנה. אה, הנה. מוכנה? כן. יאללה. עליזה, איפה הדבש? סבלנות. אין סבלנות, נגמר, נגמרה הסבלנות. זהו, כשיוצאת מופלטה נגמרת הסבלנות. למה אתה לא אוכל עוד? לא בא לי, אני רוצה רק, רציתי רק אחד. אני זז, יאללה. עדי, אבל תקחי נייר, בואי קחי מהר נייר. בואי, בואי קחי מהר נייר, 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 נייר. מכבי אש. מכבי אש, בבקשה. קחי מהר, כן, יאללה, תני ביס. מה דעתך? את לא חייבת, למרות ששילמו לך שתגידי שזה היה טוב. וואי, מושלם. זה לא רק טוב. זה מושלם? מה את מאחלת למשפחה שנמצאת בחו"ל? שאתם המון שנה כאילו שפשוט כאילו מלא שמחה, פרנסה, בריאות. אמן, כל עם ישראל אמן. כל האחים שלי יצא חבר לימודים, התגעגעת אליכם ממש. ובאנגלית עכשיו? Oh, happy birthday, Pearly. Happy birthday, Pearly. למה, לפולי יש גם יום הולדת היום? מזל טוב, Pearly. אני תמצא לי חג שמח לשם, אמא, לכולם. היא מסרה להם חג שמח וזה. תודה רבה.